יום שישי השחור בפתח, והחל ממחר אתרי אינטרנט וחנויות רבות יציעו לכם הנחות משמעותיות עבור מגוון מוצרים במחירים שווים במיוחד. ריכזנו עבורכם כמה מהדילים הטובים ביותר שיהיו תקפים בסוף השבוע הקרוב. שלום דניאלה סמארי. אהלן, ערב טוב. ריקלין פה הבטיח לשיר לפני האייטם שלי, אז אני כבר הייתי בציפייה. אני אשמח, לא נותנים לי. לא, נראה לי שאנחנו רוצים לשמור את הצופים איתנו. בואי נמשיך עם הבלק פריידיי. בסדר, בלק פריידיי יחול מחר או למשך סוף השבוע, אמרנו חגיגת קניות מאוד גדולה, עשינו ככה את הבילדאפ לקראת זה, אבל הנה הוא מגיע, ואנחנו אספנו את הדברים היותר מיוחדים. כולנו יודעים שיש הנחות על בגדים או על נעליים, אבל אספנו 5 פריטים שיהיה שווה במיוחד לקנות. למשל, מכונת אספרסו. חברת נספרסו העולמית לראשונה לוקחת חלק בבלק פריידיי כאן בישראל, מציעה מכונת קפה שחורה מדגם יו מילק, אותה מכונה נפוצה שיש ברוב הבתים, במחיר של 790 שקלים במקום 1180, מדובר על הנחה של מעל 30%, מקבלים חוץ מזה גם שובר של 200 שקלים לרכישת קפסולות, בהחלט שווה זה למימוש באתר או באפליקציה של נספרסו. הנה מוצר נוסף, המקבוק אייר, אחד מהמחשבים אולי הפופולריים ביותר בעולם, כולם יודעים שהמחירים שלהם הם די יקרים, אז באתר eBay אפשר למצוא אותו במחיר מצחיק של 1475 שקלים, דגם ה-11 אינץ', בישראל לצורך השוואה הוא יעלה לכם במקרה הטוב 3390 שקלים, וגם זה אם תרחיקו רק עד לאלה. הנה אחד מעניין במיוחד, הנחה על דירת מגורים, חברת אלקטרה בנייה, לראשונה, חברת נדלן הראשונה בישראל שנכנסת לתחום הזה, מציעה הנחה של 100,000 שקלים ברכישת דירה באחד מהפרויקטים שלה, ברמלה, ברעננה, בבת ים או באכזיב. עניין מעניין לראות איך זה יעבוד, והאם זה באמת יעבוד על הישראלים, העניין הזה של נדלן בהנחה. חברת ריינאייר היא חברת תעופה פנים אירופאית שמציעה כרטיסי טיסה במחיר של 5 יורו לכיוון. 4.99 קראתי. מחיר מדהים, אז נכון, כמעט לא מדובר במחירים בתוך ישראל, אבל למי שמתכנן לנסוע ליעדים שאין אליהם טיסה ישירה מישראל, ולכן נאלץ להיעזר בקונקשן, שווה במיוחד. חלק מהיעדים, מיורקה, אוסלו, כל מיני יעדים בדנמרק, אירלנד וצפון אירלנד, הרבה מאוד יעדים שאנחנו בעצם משלימים בטיסות המשך, ועכשיו אפשר לעשות את זה במחיר ממש אפסי, ובהחלט משתלם. הנה אחד נוסף, 5 לאוסף, שמלות קלה. כל מי שהייתה במעמד הזה יודעת שמדובר בהוצאה מאוד מאוד גדולה, במיוחד אם רוצים שמלת קלה של אחד מהמעצבים הישראלים הנחשבים. אז שמלה שביום יום הייתה עולה 10,000 שקלים וצפונה, אפשר למצוא במחירים של בין 2,000-4,000 שקלים. אני מדברת על מעצבים כמו אלון לבנה או ליז מרטינז, אבל זה בהחלט שווה. כן, מי שאין לה, שווה לעשות את זה עוד בסוף השבוע. ורק נאמר במשפט שדווקא לפני הבלק פריידיי, תקלה ברשת אמזון, ברשתות באמזון אירופה, אנגליה וגרמניה, בעצם הוקפץ מחיר השילוח לישראל למרות שהוא לא קפץ בפועל. זה חלק מאיזשהו ניסיון לשדרג את המערכת שדווקא עבד הפוך הפעם. לבלק פריידיי זה כבר לא יעבוד, אבל להבא כבר כן. אז אפשר להזמין מאמזון אחרים, אבל לא מאירופה. שיפצו בסייבר מנדיי. כן, טוב, כולנו נתכונן הלילה לחגיגת הקניות. תודה רבה, דניאלה.